פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת נוח, פרשה שנקרא אותה פרשה שנייה של שנת תשע"ג. עברנו במהלך פרשה אחת על פני 1,556 שנים. המבול היה בשנת 1656 לבריאת העולם, ובסוף הפרשה הקודמת, בסוף פרשת בראשית, נאמר בתורה: וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו, ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים, ונוח מצא חן בעיני השם. כל הפסוקים האלה קראנו בסוף פרשת בראשית, ופרשת השבוע שנקרא השבת בעזרת השם עוסקת התורה בבניית התיבה של נוח ובמבול שהביא הקדוש ברוך הוא על העולם. אומרת התורה: ותשחט הארץ לפני האלוקים ותמלא הארץ חמס, וירא אלוקים את הארץ והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוקים אל נוח: קץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. מה שאנחנו רוצים היום בעזרת השם להתעכב זה המשך הנושא שהתחלנו בשבוע שעבר, נושא הלוויתן. אבל כדי שלא נדלג על פרשת השבוע, נזכיר משהו קצר מפרשת השבוע ונתחבר איתו אל הלוויתן, כי יש קשר בין הלוויתן לבין פרשת השבוע. ידוע לכולם, אני לא בא לחדש כאן דברים, ידוע לכולם שעיקר החטא שבגינו בא החורבן על העולם היה בגין חטא האריות. זה הנושא המרכזי שעליו הקדוש ברוך הוא ניחם על בריאת העולם, עד כדי כך שחז"ל אומרים לנו שהעולם כולו הידרדר עד כדי כך לדברים נוראים שחז"ל מתארים במדרשי חז"ל, בעיקר בבראשית רבה פרשה חו"ב. אומרים חז"ל שההשחתה הגיעה לדרגות כאלה עד שבני האדם ניסו גם לבהמות וגם לזכרים, כך מביאים חז"ל. ולשון חז"ל במדרש: רב הונא בשם רבי אמר, דור המבול לא ננחו מן העולם עד שכתבו גימומסיות לזכר ולבהמה. לשון חז"ל: הם כתבו כתובות לזכרים ולבהמות. לא שאני כל כך מבין מה המשמעות של כתיבת כתובה לבהמה, איזה משמעות יש לזה, אבל זה מה שכתוב בדברי חז"ל. והגמרא במסכת חולין בדף צדיק ב' עמוד ב', אומרת הגמרא שאחד מהקבלות שקיבלו עליהם בני נוח, אחד מהם שלא כותבים כתובה לזכרים, והדבר השני שלא שוקלים בשר המת במקולין. זה חלק מהקבלות שקיבלו על עצמם בני נוח כתוצאה מהמבול שירד על העולם. אומר המדרש: אמר רב שמילוי, בכל מקום שאתה מוצא זנות, אנדרלמוסיה באה לעולם והורגת קטנים וגדולים. ברגע שהחטא של האריות, אין על זה הגנה, כי הקדוש ברוך הוא מסלק את שכינתו מהעולם ברגע שבני אדם חוטאים באריות, ואנדרלמוסיה באה לעולם והורגת גם טובים וגם רעים, עד שחז"ל אומרים שאפילו קטנים, גם אנשים קטנים מתו, אפילו אנשים שלא חטאו עדיין, גם הם הסתלקו מן העולם והאבון הזה. אומר המדרש: רבי עזריה ורבי יהודה ורבי סימון בשם רבי ישוע בן לוי אמרו, על הכל הקדוש ברוך הוא מעריך פה חוץ מן הזנות. הקדוש ברוך הוא מעריך אף על הרבה חטאים חוץ מן הזנות. מי טעמה? ויראו בני האלוקים את בנות האדם, מה כתיב בתרי, ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי. יוצא מכאן שהחטא הנורא הזה של אריות זה החטא שהביא את החורבן לעולם. אפשר להאריך הרבה לדבר על הנושא הזה, עיקר הנושא נמצא בפרשת אחרי מות, שם נאמר: כמעשה ארץ מצרים וכמעשה ארץ כנען לא תעשו. זה שם הנושא המרכזי, אבל אנחנו מביאים את זה רק בגלל נקודה אחת קטנה שאנחנו רוצים להתעכב בה בתחילת הפרשה, ובעיקר הנושא הוא להתחבר אל הלוויתן. ידוע לכולם השאלה שכולם שואלים אותה וכבר עסקנו בה בשנים עברו, והשאלה היא: מדוע העונש שהביא הקדוש ברוך הוא לעולם היה עונש של מבול? הקדוש ברוך הוא יכל להשחית את העולם ברגע אחד, וההשחתה של העולם
ובאמצעות בור שהקדוש ברוך הוא יכרה, כמו אצל קורח ועדתו, וכולם ייכנסו לתוך הבור, והקדוש ברוך הוא יכסה אותו, ונגמר כל הסיפור. למה צריכים להשחית, להביא נוח בונה תיבה 120 שנה, וכולם שואלים אותו למה הוא בונה תיבה, והוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא הולך להביא מבול. אף אחד לא חזר בתשובה, לא מהדברים של נוח, והעולם נשאר מושחת כמו שהוא היה, והקדוש ברוך הוא נותן לנוח לבנות תיבה ולטרוח בהכנת התיבה הזאת, ומכניס את נוח לתוך גן חיות ושוהה שמה במשך שנה שלמה. הקדוש ברוך הוא יכל להשחית את כל העולם ברגע אחד באמצעות בור או באמצעות כל דבר אחר. למה צריכים להשחית את העולם בצורה כזאת שכל העולם יהיה מוצף במים על מעל הרי הררת, שכל העולם יהיה מלא במים? השאלה הזאת מעסיקה רבים מהמפרשים, ועסקנו בזה בעבר. אני לא הולך לחזור על דברים שכבר עסקנו בהם, רק נאמר ממש על קצה המזלג. ישנו רעיון נרחב מאוד שרבותינו עוסקים בו, כי חז"ל כותבים שהמים שירדו מהשמיים והמים שבאו מלמטה היו מים רותחים. כך כתוב בחז"ל. לשון חז"ל במדרש, הקדוש ברוך הוא הרתיח כל טיפה וטיפה בגהנום. זה גם נושא בפני עצמו. למה צריך את הדבר הזה? אומרים חז"ל, ברותחים קלקלו וברותחים נענשו. היות וחטאו ברותחים, אז גם נענשו ברותחים. יש על זה מאמר שלם של הרב גורדון, אולי פעם נעסוק בזה, כי זה תלוי מה נעשה שם בגהנום. אני לא רוצה להיכנס, כי זה לא הסוגי עכשיו, כשאנשים יושבים פה בתור גן עדן ולומדים תורה, להתחיל להסביר להם מה נעשה בגהנום, חבל להוציא אותם מהגן עדן בשביל זה. אז נשאיר את זה לתקופות אחרות. כרגע, מה שנוגע אלינו בעניין הזה, הקדוש ברוך הוא הלך וכיסה את כל העולם במים. והשאלה היא, מה המטרה של זה? אז יש מה שכתוב בספרי הקבלה, מקורם בארי הקדוש, שהקדוש ברוך הוא בעצם טיהר את העולם במקווה. הקדוש ברוך הוא הטביל את העולם במקווה, והירדו המים היו במשך 40 יום, זה מעין 40 סאה, וכמו שאתה רוצה להטביל את העולם כדי לטהר אותו, דבר שהוא טמא, אתה מטביל אותו במקווה, הוא יוצא טהור. אז הקדוש ברוך הוא הטביל את כל העולם במקווה, ואפילו הערים העליונים הכי גבוהים, גם הם כוסו במים, כך שהכל טבל בתוך מקווה, והכל יצא משם כמקום טהור. זה דברים שכתובים בספרי הקבלה, ובעיקר בארי הקדוש הוא מדבר על זה בהרחבה. איך מלך הבשן היה צמוד לתיבה, כתוב. אז חז"ל שואלים את זה. חז"ל שואלים, אומרים שהחז"ל, שמסביב לתיבה המים היו קרים, כך אומרים חז"ל. אחרת המים היו מתיחים את הזפת שהתיבה הייתה ממנה. חז"ל שואלים, איך מהמים החמים האלה לא נמוכו הזפת? אז באותו תשובה עונים גם לגבי עוג מלך הבשן. מסביב לתיבה הייתה עוד חיה אחת, לחיה הזאת קוראים ראם, גם היא הייתה צמודה לה. זה אותו דבר, אותו תירוץ שעל זה מופיע גם על זה. איך הוא נתן לו אוכל? דרך החור, ששם הוא נשם. היה חור, היה חור. הוא נשם דרך החור הזה, כנראה שדרך החור הזה נתן לו אוכל. אני לא יודע אם עם צינור או עם קופסה, אין לי מושג. אבל זה מה שכתוב. טוב, בכל אופן, מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן, אז רבותינו שואלים למה מים, אומר הארי הקדוש, זה הדבלה של העולם במקווה. ישנו תשובה נפלאה שמובא בשם אבס יוסף, זה לא, אבס יוסף לא כותב את זה בספרים שלו, אבל מובא בדרשות של רבנים מתקופתו של אבס יוסף, מובא רעיון של מרן אבס יוסף, והתשובה היא נפלאה, ברעיון מאוד מעניין. אבל כדי להבין מה כותב אבס יוסף, צריכים להקדים לו הקדמה שמבאר הלב אליהו. כתוב בחז"ל שבשעה שהעולם השחית, כל העולם הושחת. לא רק בני האדם השחיתו את דרכם, השפעת ההשחתה של בני האדם חלחלה גם אל הבהמות, אל החיות והעופות. ולא רק שהם הם השחיתו את דרכם, כי חז"ל אומרים, הולך לו הכלב אצל הזאב, הולך לו התרנגול אצל הטווס. לא רק בעלי החיים השחיתו את דרכם, ההשפעה של הקלקול של העולם הידרדר עד כדי כך שהגיע גם אל השחתת הצמחים. אומרים חז"ל, אדם היה שותל זרעים של מלפונים, יוצא לו קישואים. שם תירס, יוצא לו קולרבי. אז מילא, כל היסוד הזה זה דבר איום ונורא. אם אתה רואה שגם הצמחים השחיתו את דרכם, פירוש הדבר שהאווירה כולה הייתה עכורה, וכמו שרבותינו אומרים, כיוון שהאדם מתעלה ומעלה את כל העולם איתו, כיוון שהאדם מדרדר ומדרדר את כל העולם איתו, וכך היה, כך נאמר בחז"ל. רב אלה לופיאן בספר שלו מבאר על פי זה יסוד נפלא עם סיפור. הוא כותב שבעיר מגוריו, כמדומני לומז'ה, זו הייתה העיר שהוא גר בה בצעירותו, היה בית חולים, כך הוא כותב, היה בית חולים. הבית חולים היה בית חולים מאוד משונה. אדם שנכנס לבית חולים עם מחלה אחת,
יצא אחרי שבוע עם שלושה מחלות. היה שם מבצע אחד פלוס שניים. נכנסת עם אחד, יצאת עם שלושה. בקיצור, פחות או יותר. בקיצור, כך היה שם בבית חולים הזה. כל הרופאים ניסו לדעת איזה מין תהליך זה. אדם נכנס עם דלקת ריאות, הוא מקבל דלקת קרום המוח. איך הגיע פתאום מהריאות למוח, איך זה מתחבר כל הפרוצדורה הזאת. הביאו מומחים, כך הוא כותב, הביאו מומחים מווינה, שבדקו את הבית חולים הזה והחליטו שעל הבית חולים הזה אין תקנה. למה? היות והבית חולים היה עשוי מעץ, וכל אחד שנכנס לבית חולים, החולה שנכנס עם דלקת ריאות, השתעל על הקיר, ונכנסו כל החיידקים מהריאות, נדבקו בקיר, אז הוא קיבל אנטיביוטיקה, אז אנטיביוטיקה הרגה את החיידק, אבל הקיר לא קיבל אנטיביוטיקה, אז החיידקים נשארו שם. אחרי שבוע הגיע אחד עם דלקת קרום המוח, קיבל גם את החיידקים האלה של דלקת ריאות, נשם אותה פנימה, נכנס עם אחד, יצא עם שלוש, אז זה היה המבצע שהיה שם בבית חולים. אמרו המומחים מווינה, אמרו אין שום ברירה, צריכים להשמיד את הבית חולים הזה, לקבור אותו עמוק באדמה ולבנות חדש. אמר רבי לופיאן, זה מה שהיה בדור המבול. היות וכל העולם השחית את דרכו, ולא היה לעולם הזה תיקון, אז אין שום ברירה אחרת, אלא להשמיד את העולם ולהתחיל אותו מנקודת אפס. בא מרן הבית יוסף ואומר, היות והאוויר היה כולו אחור, כולו מורעל, היו צריכים לטהר את האוויר. כותב הבית יוסף, כדי לטהר אוויר, צריכים להביא מים. הוא כותב רעיון מאוד יפה. מים, כשמכניסים לתוכם אוויר, תמיד המים עפים החוצה. אם אתה מכניס בועות של אוויר, אתה מכניס בתוך המים, מיד הבועות יוצאות החוצה, כי מים דוחים את האוויר. אז הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא רצה לטהר את האוויר שהיה בחוץ, היה הקדוש ברוך הוא חייב להביא לעולם מים, ולהציף אותם עד המקום שהיה אחרת האוויר, ועל ידי זה האוויר האחור הסתלק למעלה. וזו התוצאה של הבאת המים, כדי להעביר את הרוח, את האוויר האחור, לסלק אותו למעלה. כי כל מים שאתה מכניס אל תוך האוויר, הוא דוחה את האוויר והאוויר עולה למעלה. כך מובא בשם מרן הבית יוסף. תירוץ שלישי שכבר עסקנו בו בעבר, רק נזכיר אותו בדרך אגב, הוא היסוד הגדול שכותב השערי קדושה לרב חיים ויטל, שהאדם מורכב מארבעה יסודות, והיסודות הם יסודות שנקראים בשם ארמה, אפר, רוח, אש ומים. בשבוע שעבר דיברנו שהאדם מורכב משני יסודות, שזה האפר והמים, הוא מוסיף לזה גם אש ורוח. כותב רבי יצחק, כותב הרב חיים ויטל, שכל אחד ואחד מבני האדם, היסודות שמתפעלים אותו, זה ארבע יסודות שנקראים ארמה, אלה היסודות. ושם בהרחבה גדולה בספר שערי קדושה, הוא מדבר כיצד כל מידה מתופעלת על ידי כל אחת מארבע יחידות האלה. המידה שנקראת עצלות באה מיסוד האפר. היות ואדם כי אפר אתה ולאפר תשוב, היסוד שלו הוא אפר, הוא אפרורי, הוא כבד, זה היסוד של האפר. היסוד של האש, ממנו הכעס, הכעס של האדם בא מיסוד האש. הרוח, ממנו הדיבורים האסורים, אדם מדבר דיבורים האסורים, שקר, לשון הרע, רכילות, הכל מגיע מיסוד הרוח. יסוד המים, ממנו התענוגות, וממנו הרצון לגזול והתאווה לאריות. כך כותב רבי חיים ויטל, היסוד שלו הוא מים. ידוע כבר מה שקדמו רבותינו בעלי המוסר, ואמרו שכל העניין של מידות נקראים בשם מידות, כי כל מידה צריך לקבל אותה במידה, ולכן היא נקראת בשם מידה. למה היא קבל אותה במידה? כי כל דבר נצרך לעולם. המידה הכי גרועה והמידה הכי טובה, כולם נצרכת במידה. גם הענבה, שזו המידה הטובה ביותר שישנה, אומרים חז"ל שכל תלמיד חכם צריך שתהיה בו שמינית שבשמינית. אין אי אפשר להיות בסף הכי נמוך, למרות שמשה רבינו היה, כמו שכתוב בתורה, הוא האדם ענב מכל האיש אשר על פני האדמה. אבל כל דבר נצרך לעולם במידה, והמידות נצרכות לכל הדבר ודבר. אם ככה צריך לעולם את כל אחד ואחד מהמידות. אבל כל דבר כשהוא בא במידה הוא מבורך. אם המידה הזאת היא מוצפת, אם יש יותר מדי מהמידה הזאת והמידה הזאת נמצאת בהצפה, אז מה עושים? אז ממילא המידה הזאת נעשית מידה מגונה. כל דבר נצרך לעולם. תאוות האכילה היא תאווה מאוד לא טובה. אוי ואבוי אבל לבן אדם שרחמנא ליצלן אין לו תאבון. מיד צריכים לקחת אותו לרופא. למה אתה לוקח אותו לרופא? תשמח, אין לו תיאבון, לא יאכל 10 ימים, יוריד 40 קילו, ייראה בומבוניירה. למה אתה צריך לשים לו טבעת עד שיהיה איש צר ואויב המן הרע הזה? אתה יכול לסדר לו זה בלי זה, אם לא יהיה לו תיאבון, אז זה גם יהיה אותו דבר. אז מה התשובה? תיאבון הוא דבר מבורך, אבל תיאבון הוא מבורך כשהוא נמצא בדיוק במידה. אם יש לך הצפה, הצפה זה לא דבר טוב. כל מידה במידה צריכה להיות במידה שלו, כל אחד צריך להיות במידה. אם ככה, אומרים רבותינו יסוד נפלא, אם הקדוש ברוך הוא ברא את היצירה שנקראת מים, שהוא מקור התאוות, ממנו הרצון לתאוות,
הוא דבר טוב כשהוא נעשה במידה, כי הוא נצרך לצורך קיום העולם. אבל אם המידה הזאת שנקראת מים באה בהצפה, וההצפה הזאת הייתה בדור המבול, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, אז כל העולם השחית את דרכו, ברגע שמידת המים באה בהצפה, אז במידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא יציף את העולם. אז אם מידת המים באה במידה כמו שצריך, אז זה נקרא גשם, אז הקדוש ברוך הוא מוריד כנגד זה גשם. אבל אם החמדה הזאת שנקראת אהבה לאריות, נמצאת במידה מוגברת כמו בדור המבול, אז הקדוש ברוך הוא כנגד זה מציף את העולם במים. כך מבארים רבותינו את יסוד המים, למה הקדוש ברוך הוא יניש את העולם במים. עם אלה הדברים רבותיי, אנחנו רוצים לסגור את הנושא הזה של נוח ולעבור בחזרה לפרשת בראשית, להגיע ללוויתן. ואתם שואלים אותי מה הקשר של לוויתן לנוח, מסיבה פשוטה, כי גם הלוויתן נוסע במים, וחוץ מזה אנחנו נתחבר לנוח בעזרת השם בפתיחה הזאת בסוף, נראה כמה שנצליח לסגור את הקצוות בסייעתא דשמיא שלב אחרי שלב. בואו נעשה ברשותכם סקירה קצרה על מה שדיברנו בשבוע שעבר ונחזור בחזרה אל הנקודה שבה עצרנו. בשבוע שעבר פתחנו את השאלה ששואל המלבים. המלבים שואל למה, מדוע נאמר בתורה על שני דברים בריאה. נאמר בריאה לגבי הלוויתן, ויברא אלוקים את התנינים הגדולים. הדבר הנוסף שנאמר, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא את האדם. המקום הראשון שמופיע בריאה, מופיע בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שואל המלבים, מה נקודת החיבור שבשני דברים בלבד מופיע המילה ברא, חוץ מזה אין לך בריאה, רק בלוויתן ורק בבריאת האדם? השאלה היא יותר קשה, משום שלא מצאנו נקודת חיבור שיש לנו עם הדגים. אם אנחנו מחפשים נקודת בריאה, אם הקדוש ברוך הוא כותב ויברא אלוקים את הבהמות, הייתי מבין, יש נקודת חיבור בין הבהמה לבין האדם. הבהמה נבראה מהאפר והאדם נברא מהאפר. אין לנו שום חיבור אל הדג. הדג לא מתחבר איתנו בשום מקום. למה? כי הגמרא במסכת חולין בדף כ"ז עמוד ב', אומרת הגמרא, דרש עובר גלילה, אומרת הגמרא, למה בהמה צריכה שחיטת שתי סימנים? עוף צריך שחיטה של סימן אחד, ואילו הדגים לא צריכים בכלל שחיטה, שואלת הגמרא במסכת חולין, והתשובה שהגמרא עונה, הבהמה שנבראה כולה מן האפר צריכה שחיטה של שתי סימנים, כי היא אפורית כולה, אם היא אפורית אז היא צריכה שחיטה של רוב שתי סימנים. העוף שנוצר ממים ביחד עם אדמה, הוא צריך רק שחיטה בחלק שנקרא או, אפר, זה החלק שצריך שחיטה. החלק של העוף שבא מן המים לא צריך שחיטה, לכן הוא ניתר בשחיטת סימן אחד. דגים שנבראו כולם מן המים, אם נבראו כולם מן המים, לא צריכים בכלל שחיטה. אסיפתן זו היא שחיטתן. על פי זה הסברנו שהאדם, אם הוא צריך להתחבר, הוא מחובר הכי לעוף. כי גם האדם עצמו נברא משני חלקים. מה הם שני החלקים שהוא נברא? מאפר וממים. אלה שני החלקים שהאדם נברא מהם. כמו שכתוב במדרש, שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ עפרו, בשעה רביעית גיבלו. מה זה גיבלו? הקדוש ברוך הוא לקח עפר ומים ועשה אותם בוץ, ומהבוץ הזה התחיל להרכיב את האדם. על פי זה מסבירים רבותינו, לכן האישה מצווה בהפרשת חלה. למה היא מצווה בהפרשת חלה? כי הפרשת חלה היא מעין מה שנעשה בבריאת האדם. היא קיבתה חלתו של עולם, לכן היא מדליקה נרות שבת. מה זה חלתו של עולם? כמו שבשעה שעושים בצק, עושים אותו מקמח ומים, חוזרים בחזרה לנקודת ההתחלה. אז כמו שהקדוש ברוך הוא השתמש באפר ומים, באותו תהליך משתמשים גם בהפרשת חלה. ולכן אישה שקיבתה חלתו של עולם, היא זאת שנצטוותה להפריש חלה. אלה היסודות שדיברנו בשבוע שעבר, שבריאת האדם נעשה מאפר וממים. אין לנו חיבור אל הדגים. הדגים נבראו מלמעלה עד למטה, כל הדגים נבראו אך ורק מן המים. אם ככה נשאלת השאלה, אם החיבור שלנו הוא דווקא אל העוף שהוא נברא מאפר וממים, לכן הוא צריך שחיטה רק של סימן אחד, למה התורה כותבת ויברא בשני יצורים שלכאורה אין להם דמיון? ויברא אלוקים את התנינים הגדולים שזה הלוויתן, והיברא השני הוא הנברא שקשור לבריאת האדם. מה החיבור שביניהם? על פי זה הסברנו מה שאנחנו שרים בזמירות, תנין ואדם וחיית רעמים. שאלנו למה תנין ואדם וחיית רעמים בפיוט של מנוחה ושמחה אור ליהודים, אז צריך להיות כתוב תנין וחיית רעמים ואחרי זה האדם. האדם הוא אחרון למעשה בראשית, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. לפיכך נברא האדם אחרון. אם ככה, אם האדם נברא אחרון, אז מה פתאום אתה אומר תנין ואדם וחיית רעמים? אחרי האדם כבר לא נברא שום דבר.
הסברנו את זה על פי שניהם, ששניהם נאמר בהם ועברה. ועברה אלוקים את התנינים, ועברה אלוקים את האדם. הולך הפייטן ומחבר את שני הדברים שנאמר בהם ועברה. לכן כתוב ועברה אלוקים את התנינים הגדולים, ועברה אלוקים את האדם, שניהם יש להם בריאה משותפת. אבל המלבים שואל מדוע, מה מונח בזה? עונה המלבים תשובה. והתשובה של המלבים, עמדנו עליה בשבוע שעבר, שכל דבר שהוא בריאה של יש מאין, כתוב ויאמר, כתוב ועברה. כל דבר שהוא יש מיש, כתוב ויאמר. ויאמר אלוקים יהי אור, ויאמר האלוקים יקבוע מים, ויאמר אלוקים יהי מאורות, ויאמר אלוקים תדשי ארץ דשא. זה בריאה של יש מיש. היה כבר בעולם משהו, והקדוש ברוך הוא אמר למה שהיה שיוציא דבר אחר. בראשית הבריאה, אומר המלבים, שלא היה כלום, אז כתוב בראשית ברא אלוקים, קודם כל הוא ברא, זה יצירה של יש מאין. אומר המלבים בשני דברים, זה יצירה של יש מאין. תנין בגודל שלו לא שייך לברוא אותו, כי לא היה בכוח המים להוציא נברא כזה. אותו דבר תמצאו גם בספורנו את אותם מילים. והיות ולא היה כוח ביד המים להוציא נברא כזה, לכן כתוב ויברא אלוקים את התנינים, זה הבריאה של התנין. אבל יש בריאה נוספת. מהי הבריאה הנוספת? הבריאה הנוספת היא האדם. לא היה נברא קודם לכן שנפח בו הקדוש ברוך הוא נשמה. הנשמה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נפח בנשמה היה האדם. ויות והאדם זה הבריאה הראשונה של נפיחת הנשמה, לכן כתוב בו ויברא אלוקים את האדם, כי כל בריאה שלא הייתה קודם, וזה בריאה של יש מאין, נאמר בו ויברא. זה התירוץ של המלבים. על זה עמדנו בשבוע שעבר. עמדנו על עוד נושא אחד, ולפני מכאן ואילך נוכל להמשיך ולהעמיק. בספר אוהל משה הוא מנסה לחבר בין שני הנבראים האלה, האחד לוויתן והאחד האדם, ואני חושב שהוא מכוון לדבר נפלא, אבל הרבה יותר עמוק מה שהאמת שמונח בזה. ידוע לכולם שהטרגדיה הראשונה בתבל הייתה הטרגדיה של הלוויתן. הלוויתן ביום שהוא נברא ונבראה לו בת זוג, באותו יום לקחו לו את הבת זוג. הוא לא זכה אפילו לחיות איתה רגע. ברגע שנבראו כבר לקחו לו את הגברת. הזכר כבר אלמן 5773 שנה, על פי החשבון של השנה הזאת, הוא חי לבד. זאת אומרת שהלוויתן נברא כזוג, ומיד אחרי שהוא נברא בזוג לקחו את הנקבה. למה לקחו את הנקבה? מלכו אותה לצדיקים לעתיד לבוא. אז חזל בגמרא שואלים, אז למה לא מלכו את הזכר והשאירו את הנקבה? אומרים חזל, כי המעדן שנקרא דג הלוויתן הוא יותר טעים בתור נקבה מאשר זכר, לכן מלכו אותו לצדיקים דווקא את הנקבה. אומר הספר אוהל משה דבר נפלא. ויברא אלוקים את התנינים, ויברא אלוקים את האדם, בשניהם נאמרו בריאה. דע לך, הוא אומר, כמו שמצאת שתכלית הלוויתן נברא לצורך דבר אחד, אין לנו שום הנאה מהלוויתן, לא היה ולא יהיה לנו, רק לעתיד לבוא. כרגע כבר 5773 שנה אין לנו שום הנאה מהלוויתן. אז למה הם נבראו? הם נבראו לצורך עולם הבא, זה תכלית הבריאה שלהם. הנקבה נלקחה מיד לעולם הבא, ושם היא מלוכה לצדיקים לעתיד לבוא. הזכר בסוף יבוא וישלם את המחיר במאבק שלו עם שור הבר, גם הוא יעלה מן העולם וגם הוא יהיה למאכל הצדיקים לעתיד לבוא. אז בשביל מה שני היצורים האלה נבראו? הלוויתן נברא לצורך עולם הבא, אין לו שום חיבור עם העולם הזה. אם ככה, אומר הספר אוהל משה, כמו שהלוויתן אין לו שום חיבור עם העולם הזה, גם האדם אין לו שום חיבור. תכלית בריאת האדם הוא למען מטרה אחת, עולם הבא, זה התכלית שלו. ויברא אלוקים את התנינים את הלוויתן, ויברא אלוקים את האדם, שניהם למטרה אחת, עולם הבא. ולכן שם כתוב ויברא, כי תכלית שני הנבראים הללו הוא עבור עולם הבא. אני רוצה להוסיף תוספת שלא אמרנו בשבוע שעבר, ואני חושב שזה מה שכתוב כאן. ראיתי במפרשים שמשווים את הנקודה הזאת של הלוויתן לבין האדם בנקודה מאוד מעניינת, והספר אוהל משה רומז לזה, אבל אני חושב שזה הרבה יותר עמוק. רחמנא ליצלן שאלוקים יצילנו, אבל ישנם ילדים שבאים לעולם, וברגע שהם באים לעולם הם נסתלקים מן העולם. ישנם כאלה שמסתלקים אחרי יום, ישנם כאלה שמסתלקים אחרי חודש, ישנם כאלה שזה מוות בהריסה, אחרי חודשיים, אחרי שלושה חודשים, לא נשאר מהם שום דבר. נולדו, האמא סחבה את העובר הזה 9 חודשים ברחמה, רק יצאו לאוויר העולם והם כבר לא פה. כל עובר כזה, כל אדם כזה יכול לשאול את עצמו, ריבונו של עולם, 9 חודשים לשאת ברחם עובר, 9 חודשים אני סושא עובר, יולד אותו, עובר את הירחי לידה, מגיע שעת הלידה, הקושי שבלידה, להביא ילד כזה לעולם, להשאיר אותו בבית שבוע, שבועיים, והילד מסתלק לעולם הבא, מה התכלית של זה? מה התשובה של זה? התשובה של זה הוא לוויתן. הנה לך לוויתן, שעה אחרי שהוא נברא הוא כבר לא פה.
מה המענה שכתוב כאן? המענה שכתוב כאן הוא למענה נפלא. וכמדומני שלא הזכרנו את זה פה בשבוע שעבר. ידוע לכולם מה שאמרה מרים הקטנה לאבא של האמרם, בגמרא במסכת סוטה, בשעה שהייתה גזרה של כל הבן הילוד היורה תשליחו, לוקחים ילדים ומשליחים אותם לתוך המים, שאלה מרים, הלך אמרם ופרש מאשתו, פרש, אמרה לשווא אנו עמלים, לוקחים את הילדים, זורקים אותם למים, אין טעם שילדים יבואו לעולם ויזרקו אותם למים. הלך אמרם וגירש את אשתו, עמדו כולם וגירשו את נשותיהם. באה מרים הקטנה ואמרה לאבא שלה, אבא, גזרתך קשה משל פרעה. למה? שפרעה לא גזר אלא על הזכרים ואתה גם על הנקבות. פרעה גזר, ספק גזרתו מתקיימת, ספק אין גזרתו מתקיימת, אתה ודאי גזרתך מתקיימת. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה גזרת גם לעולם הזה וגם לעולם הבא. למה? משום שאין מקום בגן עדן, אין מקום בעולם הבא למי שלא עובר עולם הזה. היכולת להגיע לעולם הבא חייב לעבור דרך העולם הזה. עבר דרך העולם הזה, נולד, באמת יש לו כיסא לעולם הבא. אומרת לו מרים, שווה לבוא לעולם, שהאמא תסחוב שישה חודשים, תשעה חודשים, תסחוב עוברים, ואחרי זה יקחו את העוברים ויזרקו אותם לים, כי בזכות זה הם יזכו לעולם הבא. יוצא שלקיחת דבר שלא הספיק להיות כאן בעולם הזה, אם לוקחים את הלוויתן ומיד שמים אותו בעולם הבא, מה התכלית שלו? אומרים חז"ל, הוא מאכל הצדיקים לעתיד לבוא. יוצא שכאן מונח גם המענה לאדם שבא לעולם לזמן קצר ומסתלק מן העולם. דע לך שכל ביאתך לעולם הזה הוא למען מטרה אחת. ומהי המטרה? עולם הבא. על פי זה ראיתי פעם בן יהוידע, שמסביר הבן יהוידע גמרא במסכת חגיגה. כתוב בגמרא במסכת חגיגה על מצוות הקהל, אומרת הגמרא, אם כתוב בתורה שצריכים לבוא אנשים, אנשים וטף, כתוב בתורה, שואלת הגמרא, אם אנשים באים ונשים באות, טף למה באו? אומרת הגמרא, כדי ליתן שכר למביאיהם. אז כולם מבררים את השאלה של הגמרא, מאוד פשוט. אם כתוב בתורה שאנשים באים, ואם כתוב בתורה שנשים באות, אז מה רצית? בטח הילדים יבואו. איפה ישירו אותם? אם ההורים גרים בצפת, צריכים לבוא לפרשת הקהל, לבית המקדש, בחג הסוכות שאחרי שנת השמיטה, איפה חשבת שישירו את הילדים? האם ברוך השם יש לה ילד בן שנה, ויש לה ילד בן חודש וחצי, ויש לה ילד בן שנתיים, וילד בן שלוש, וילד בן ארבע? מה רצית? איפה שרצית שישירו את הילדים האלה? אם האבא עולה והאמא עולה, וילדים בגיל חינוך עולים, אז מה עשית שיעשו עם הקטנים? איפה ישירו אותם? שואלים חז"ל, וטף למה באו? אם אתה כתוב שבן כה ההורים באים, גם האבא וגם האמא, אז בטח שהילדים יבואו, למה שלא יבואו? אלא אמרה תורה, אני יודעת שאתה מביא את הילדים, אז למה התורה כותבת לך להביא את הילדים? כדי לתת לך שכר, ליתן שכר למביאיהם. אני יודע שבן כה אתה תביא אותם, אבל רוצה הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל, הקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותנו במצוות, אומר, אני יודע שאם אני מצווה על האבא לבוא ועל האמא לבוא, ודאי שגם הילדים יבואו, אלא איפה הם יהיו? אלא ליתן שכר למביאיהם. אם ככה רבותיי, אני רוצה לומר דבר שכותב הבן יהוידע. הבן יהוידע אומר שכאן מונחת השאלה, לרחמנא ליצלן, כאשר הורים מאבדים תינוק והתינוק הזה לא נמצא אחרי חודש או חודשיים, או מוות בעריסה אחרי חצי שנה, הם שואלים את עצמם, ריבונו של עולם, אם נתת לנו ילדים כדי לחנך אותם, אז נקיים את המצווה של ושיננתם לבניך, אבל להביא ילדים לעולם ולקחת אותם וטף למה באו, למה באים ילדים כאלה לעולם אם אתה לוקח אותם מיד? מה התשובה? ליתן שכר למביאיהם. זה השכר שהקדוש ברוך הוא ייתן לאותם אנשים שזכו להביא ילד לעולם למרות שהילד יסתלק מן העולם. ליתן שכר למביאיהם על הזכות שהם יקנו לאותה נשמה להגיע לעולם הבא. זה הלימוד מהלוויתן, הגיע לעולם ומיד מלכו אותו לצדיקים לעולם הבא. לומר לך, אם חס וחלילה קרה באיזשהו מקום שילד הגיע לעולם ונלקח מיד, זה בשביל לתת לו את השכר לעולם הבא. אם ככה אומר הספר אוהל משה, יסוד נפלא, שני הדברים האלה, גם הלוויתן ואותו דבר האדם, תכלית אחת יש להם, עולם הבא. ולכן ויברא אלוקים את התנינים הגדולים, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, אומר הפייטן בשירי שבת, תנין ואדם, יש לך חיבור אחד. מה החיבור של תנין ואדם? שניהם הגיעו למטרה אחת עבור עולם הבא. זה היסוד הגדול של תנין ואדם עבור עולם הבא. אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, הוספנו לזה עוד נדבך אחד ואני לא רוצה לחזור עליו, זה הנושא של השירה של הלוויתן, שהלוויתן שר כי לעולם חסדו, והסברנו מה העניין של לוויתן בשירה של כי לעולם חסדו, אין צורך לחזור על הדברים. אני רוצה רק בעזרת השם להתחיל מהנקודה הזאת, ומהנקודה הזאת להתחיל לפתח את הדברים.
ידוע לכולם, הזכרנו את זה, ומכאן נתחיל בעזרת השם. במדרש שמופיע בויקרא רבה פרשה י' ג', פרשת שמיני, אומר המדרש, אומר רב יודן ברב שמעון, כל בהמות ולוויתן הם כניגין של צדיקים לעתיד לבוא. המלחמה האחרונה שתהיה בין שור הבר, שהוא מה שנקרא בלשון חזל בהמות בהררי א', שהבהמה הזאת כתוב ברש"י, בתהילים, שהבהמה הזאת אוכלת עשב של אלף הרים בכל יום, והקדוש ברוך הוא מצמיח מחדש את האלף הרים בכל לילה כדי שיהיה לבהמה הזאת מה לאכול, וחזל בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ע"ד עמוד ב' ודף ע"ה אומרים חזל שהקדוש ברוך הוא עיקר גם את הזכר וגם את הנקבה כדי שלא יתרבו, כדי שלא, אם יתרבו אז אין קיום לעולם. בסוף תהיה מלחמה סופית ואחרונה בין הלוויתן הזכר לבין שור הבר. זה מה שנקרא בלשון חז"ל, כל בהמות, הכוונה לבהמות בהררי א', ולוויתן הם כניגין של צדיקים לעתיד לבוא. וכל מי שלא ראה כניגין של אומות העולם בעולם הזה, זוכה לראותה לעולם הבא. אסור לראות מלחמות של חיות בעולם הזה. אסור לראות, כך אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, ישנו מלחמה שמנהלים, אני לא יודע באיזה מדינות, לוקחים שור ושמים לו כזה אדום כזה מול העיניים, מרקידים אותו, אני לא יודע אם זה קיים היום, כי אני חושב שביטלו, קיים גם היום, טוב, אז אסור ללכת לראות את זה בספרד. בקיצור, נדמה לי שזורקים אותה מהיורו עכשיו, לא? טוב, בקיצור, אז זה לוקחים ומשתעשעים שור, עוטפים אותו עד שהורגים אותו, זה נקרא כניגין. מלחמה שלוקחים עם בעל חיים או שני בעלי חיים או שלוקחים כלב ומשסים כלב במישהו, זה נקרא כנגין בלשון חז"ל. הגמרא במסכת אבוידה זורה אומרת שאסור, אסור לראות את זה, אסור לראות את זה כי זה מוישה בליצים. כתוב במובא ברמו בסימן שטז, כותב הרמה שאסור לצוד בכלבים, אסור להשתמש בכלבים לציד משום מוישה בליצים, כך מביא הרמו בשולחנו בהלכות שבת. כותב המשנה ברורה, שמי שעושה ציד כזה, מי שעושה ציד כזה, לא זוכה לשבת בסוכה באורו של לוויתן. כך כותב המשנה ברורה, בשם, לא זוכר בשם מי, מביא המשנה ברורה, הוא לא זוכה לשמחס לוויוסן. אומרים חז"ל, כל מי שלא ראה כניגין בעולם הזה, הוא יראה כניגין בסיום העולם. מי איזה כניגין? שור הבר יילחם ביחד עם הלוויתן, וזה מלחמה שהצדיקים יזכו לראות אותה. הם לא זכו בעולם הזה, הם יראו את המלחמה הסופית. טוב, מה קורה? כתוב בחז"ל, כיצד הם נשחטים? בהמות נוצץ ללוויתן בקרניו, מגיע הבהמות בהררי א', מכניס נגיחה לשור, ללוויתן, וקורע לו את הבטן באמצעות הקרניים שלו. והלוויתן נוצץ לבהמות בסנפיריו ונוחרו. לפני הסיום הוא מכניס לו מכה עם הסנפיר ונוחר אותו. האם זה כשר השחיטה הזאת, לא כשר השחיטה הזאת, תסתכלו במדרש, ויקרא רבה פרשה י"ג עוד ג', חז"ל מדברים על זה. האם הלוויתן כשר לאכילה, לא כשר לאכילה, כל זה הסוגיה ששם מדובר במדרש. הזכרנו רק בדרך אגב, שמי שאומר את הפיוט של הקדמות מילין ושר יושתה בחג השבועות, הקטע האחרון שם מדבר על מלחמת הלוויתן עם שור הבר. אבל זה לא נגמר כאן, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף ע"ה. כי עתה דימי, אמר רבי יונתן, עתיד גבריאל לעשות קינגיה עם לוויתן. גבריאל יבוא וילחם עם הלוויתן, שנאמר, התמשוך לוויתן בחכה ובחבל תשקיע לשונו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אלמלא עזרה של הקדוש ברוך הוא לגבריאל, הוא לא יצליח לגבור על הלוויתן. בא רבי צדוק הכהן מלובלין ושואל שאלה, גבריאל, למה דווקא גבריאל ולא מיכאל? אם אתה מדבר על השר שהוא השר ששומר על עם ישראל, זה השר מיכאל, הוא השר של עם ישראל. אז למה לא מופיע מיכאל בסיום ההדרן הזה? צריכים להביא את גבריאל, וגבריאל לא גומר אותו. צריך, גבריאל מקבל סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא. בלי עזרה מהקדוש ברוך הוא, גם גבריאל לא ינצח אותו. איך אנחנו מבינים את הפשט הזה? כך שואל רב צודק הכהן במאמרים שלו על פורים. שאלה נוספת שהזכרנו בשבוע שעבר, כתוב לא כתוב בשום מקום שיש שאריות מבשר שור הבר. שור הבר לא כתוב שנשאר שאריות ממנו, שור הבר נותנים לצדיקים ולא נשאר ממנו שאריות. מהלוויתן, שואל המדרש, מה קורה אם נשאר רזרבות? אומרים חז"ל, אז מביאים את זה לירושלים ומוכרים את זה בשווקי ירושלים, ומי שמגיע לו יקבל
צלצל מהלוויתן. מי שלא מגיע לו צלצל יקבל תכשיט ענק, מי שלא יקבל קמיע. ומהאור שלו, אומרת הגמרא, ישימו את האור שלו על שערי ירושלים, ואורו מביק מסוף העולם ועד סופו. כך כתוב בגמורה במסכת בו בבשרה. שאלנו מה קרה, אין בשר, מהשור הבר לא נשאר בשר, מהלוויתן נשאר רזרבות, אז חלק מוכרים בירושלים, נותנים לזה צלצל, אם הם נותנים לזה ענק, אחרי זה נותנים לזה קמע, ואת האור פושטים. מה מונח כאן מכל היסוד הזה? טוב, כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק, בדברי מדרש נוסף, והמדרש הזה מופיע בתהילים תתפ"ח. לפני זה רק נביא עוד הערה אחת, ששואל רב צודק הכהן על גמרא במסכת עבודה זרה דף ג' עמוד ב', אומר רב יהודה אומר רב, 12 שעות הוה היום, 3 שעות ראשונות הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה, 3 שעות שניות הקדוש ברוך הוא יושב ודן את העולם, כיוון שרואה שנתחייב העולם כליה, עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. שלישיות, יושב הקדוש ברוך הוא וזן את העולם, מקרני רעמים עד ביצי כנים. רביעיות, יושב ומשחק עם לוויתן, שנאמר לוויתן זה יסרת לשחק בו. ומזמן שנחרב בית המקדש, שאין צחוק לפניו, אומרת הגמרא, אז אם אלא הקדוש ברוך הוא לא משחק יותר עם לוויתן, מה עושה הקדוש ברוך הוא? יושב ומלמד תינוקות של בית רבן, שנאמר את מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולי מחלה ותיקי משדיים. עד כאן דברי הגמרא במסכת עבודה זרה. שואל רב צודק, אומר, אני לא מבין מה פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא משחק עם לוויתן, ולמה הוא משחק איתו רק בשעות האחרונות של היום? למה אי אפשר לשחק איתו בצהריים? הלוויתן לא מוכן לצאת בצהריים, שהקדוש ברוך הוא צריך לשחק איתו רק בשעות האחרונות של היום? חוץ מזה הוא שואל, מה קרה משנחרב הבית, הקדוש ברוך הוא יותר לא משחק עם הלוויתן? אם הקדוש ברוך הוא כל מה שהוא יצר, הוא יצר את הלוויתן כדי לשחק בו, למה משנחרב הבית הוא יותר לא משחק? אלה שאלותיו של רב צודק הכהן במאמרים שלו לימי הפורים. אני מקריא ברשותכם מדרש, מופיע בילקוש שימויני תהילים, או תתפ"ח. ימים יוצרו ולא אחד בהם. אומר דוד המלך בתהילים, הקדוש ברוך הוא יצר ימים בשנה, יש לו יום אחד. אז בתנא דאליהו כתוב שהיום הזה הוא יום הכיפורים. במדרש כאן כתוב שהיום הזה הוא שבס. הקדוש ברוך הוא יצר ימים בשנה, אבל היום של הקדוש ברוך הוא, יומו, הוא שבת קודש. אני מקריא בפניכם את המדרש, שימו לב לרצף של המדרש. ימים יוצרו ולא אחד בהם, ברא הקדוש ברוך הוא ימים, וברר לו אחד מהם. אומר רב לוי, זה יום השבת. ברא לו הקדוש ברוך הוא שנים, ובחר לו שנה אחת מהם. ואיזו היא שביעית, שנאמר, ושבתה הארץ שבת להשם. ברא שמיתות, וברר לו אחד מהם. וזהו יובל, שנאמר, וקידשתם את שנת החמישים שנה. ברא לו בהמות, ובחר אחת מהם. וזוהי בהמה בהררי א', שנאמר כי לי כל חתו יער בהמות בהררי א'. ברא אופות ובחר לו אחת מהם, וזוהי זיז סדאי, מופיע בתהילים במזמור נון ג'. ברא דגים ובחר לו אחד מהם, וזהו לוויתן, שנאמר לוויתן זה יצרת לשחק בו. ברא מדבריות ובחר לו אחת מהם, זו מדבר סיני. ברא הרים וברר לו את הר סיני, שנאמר ההר חמד אלוקים לשבטו. ברא ארצות וברר לו אחת מהם, וזוהי ארץ ישראל. ברא לו רקיעים ובחר לו אחת מהם, שנאמר סולו סולו לרוכב בערבות בישמו. ברא אומות, 70 אומות, ובחר לו אחת מהם, עם ישראל, שנאמר ובך בחר השם אלוקיך. ברא שבטים ובחר לו אחת מהם, וזה שבט לוי. אומר המדרש, ולי מה יקרו רעיך אל, 10 דברים נקראו יקרים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והמדרש מונה 10 דברים שהקדוש ברוך הוא מחבב. מה הקדוש ברוך הוא מחבב? הוא מחבב את השבת, הוא מחבב את השמיטה, הוא מחבב את היובל, הוא מחבב את הר סיני, הוא מחבב את מדבר סיני, הוא מחבב את ישראל מ-70 אומות, הוא מחבב את שבט לוי מעם ישראל, והוא מחבב מהדגים את הלוויתן, ומהבהמות את הבהמות בהררי א', ומן העופות הוא מחבב את זיס עדיין. כל אחד שקורא את המדרש הזה מבין שהקדוש ברוך הוא בחר את השבת, כי בו שבת מכל מלאכתו. והקדוש ברוך הוא כל השביעים חביבים, אז הוא מחבב גם את השמיטה. והקדוש ברוך הוא מחבב מ-70 אומות את עם ישראל, כי הגורל של עם ישראל נפל בגורלו, כמו שכתוב בחז"ל.
הכל מובן, אבל מה זה השעשוע הזה? שהקדוש ברוך הוא משתעשע עם הלוויתן, והקדוש ברוך הוא אוהב את הבהמות בררי א', והקדוש ברוך הוא מתאהב באוף שנקרא זיסדאי. כדי להבין את העומק שבזה, אני רוצה להביא בפניכם עוד מדרש אחד, שמופיע במחילתא דרשב"י. על הפסוק את הים ואת כל אשר בם, אומר המדרש, ומדוע נאמר הים בנפרד? אם נאמר את כל אשר בם, הלא הים בתוכו, הלא בכלל מעשה בראשית היה, אלא מגיד שיש שבח בים כנגד כל מעשה בראשית. כיוצא בו אתה אומר ללוויתן, זה יצרת לשחק בו, והלא לוויתן בכלל מעשים שבים היה, אלא מגיד שיש שבח בלוויתן כנגד כל מעשים שבים. הלוויתן הזה חביב כנגד כל מה שיש בים, זה הדבר הכי חביב אצלו. והשאלה, מה מונח שם? ראיתי בספר דעת שלום על פרקי שירה, שרוצה לומר דבר נפלא, ואני נגיד את הדברים שלו. אומר הספר דעת שלום, הוא מסביר למה אומר הלוויתן, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, כי הוא מודה לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא משחק איתו. מכל הנבראים כולם לא כתוב שהקדוש ברוך הוא משחק עם מישהו, חוץ מהלוויתן. אז הוא מודה לקדוש ברוך הוא, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, שהוא בחר בי מכל הנבראים כדי להשתעשע בהם. אומר הספר דעת שלום, מה מונח כאן? אומר, בוא ותראה פלא, למה הקדוש ברוך הוא לא שם את הלוויתן בכיסא הכבוד? הקדוש ברוך הוא שם שם שור, הקדוש ברוך הוא שם שם אריה, הקדוש ברוך הוא שם שם נשר, ולא שם שם לוויתן. אם אתה מדבר על המלכויות, כל מלכות יש לה נציגות בכיסא הכבוד, אז רגל אחת צריכה להיות גם לוויתן, הוא המלך של הדגים, אז למה הוא לא נמצא שם במערכת? אז הוא רוצה לומר תירוץ, והתירוץ שלו שהוא רוצה לומר, היות וכל הנבראים כולם אכלו מעץ הדעת, כי כתוב בחז"ל שאחרי שחווה אכלה מעץ הדעת, אומרים חז"ל במדרש, אדם הראשון נתן לכל אחד ואחד מהנבראים, חווה נתנה לכל אחד ואחד מהנבראים לאכול מעץ הדעת, אז כולם אכלו מעץ הדעת. מי היחידים שלא אכלו מעץ הדעת? ומחז"ל, הדגים לא אכלו מעץ הדעת. אם הדגים לא אכלו מעץ הדעת, מי המייצג של הדגים? זה הלוויתן. היות והלוויתן הוא זה שמייצג את הדגים שלא אכלו מעץ הדעת, לכן הקדוש ברוך הוא משתעשע דווקא בו ולא באף אחד אחר. כך כותב הספר דעת שלום. רק דבר אחד אני לא מבין, כי כתוב שהקדוש ברוך הוא יצר את הלוויתן לשחק בו, זה היה עוד לפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת. הוא ברא אותו הרי ביום החמישי, אבל כך אומר הספר דעת שלום, שזאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא משתעשע דווקא איתו, כי הוא לא שייך לעניין הזה של הנבראים הללו, שהנבראים הללו חטאו בעץ הדעת, ולכן הקדוש ברוך הוא משתעשע דווקא איתו. אני רוצה ברשותכם להקריא דברי מדרש, ואני מקווה שאנחנו נסביר אותו בסוף, זה תלוי כמה זמן יהיה לנו. אבל קודם כל נקרא את המדרש, מופיע בפרקי דרבי אליעזר פרק י'. הפרק הזה מדבר על יונה הנביא. יונה הנביא קראנו ביום הכיפורים, האמת היא שאפשר לדבר על יונו כמה שיעורים, אבל תמיד הוא נופל ביום כיפר, ולפני יום כיפר עסוקים בתשובה, אז אין כל כך את הזמן, אבל פעם אחת צריך לתפוס את ספר יונה, ולפתוח אותו, כי הספר יונה יש בו המון המון מסרים לעבודת השם ולעבודת האדם, דברים נפלאים ביותר שרבותינו לומדים מיונה. בפרק הזה מספר הרב אליעזר בן הורקנוס על כל מה שקרה עם יונה, מה שלא כתוב בדברי הפסוקים בנביא. הוא מביא דברים שנסתרים מבינתנו, אבל כאן הוא מגלה דברים ואוצרות שחלקם כתובים בילקוי שימוני. אני מקריא קטע אחד שנוגע אלינו. נכנס יונה בפיו של דג. אז כולנו חושבים שהוא נכנס בתוך דג, ובעצם הוא שכף שמה באלכסון כל הזמן, והיה מעוך נראה לנו בתוך קופסה של טונה, והיה כולו מקופף ככה, אבל המדרש אומר לא ככה. נכנס יונה בפיו של דג, כמו שהוא נכנס בבית כנסת גדולה, כשהוא עומד ג'מבו קטן. נכנס יונה בתוך הדג ועמד על רגליו, לא שהוא שכב, עמד על רגליו. אם יונה יכל לעמוד על רגליו, הגובה של יונה 1.85 מטר ממוצע, תעשה חשבון, אם הוא עומד בתוכו, תאר לך מה הגודל של הדג, זה לא לוויתן, זה דג. שואל המדרש, ואיך הוא ירה מה הולך בחוץ? והיו שני עיניו של דג כחלונות אפומיות. אומר הרד"ל, הכוונה לוחות של זכוכית, ודרך זה הוא יכל לראות מה נעשה בחוץ. רבי מאיר אומר, מרגלית אחת הייתה תלויה במאיו של דג, מאירה ליונה כשמש. כמו השמש שמאירה בצהריים. אמר לו הדג ליונה, הוא הרי נוסע עם הדג, אומר הדג ליונה, יונה, אין אתה יודע? בא יומי להאכל בפיו של לוויתן.
כאן בים יש סדר, הלוויתן הזה הוא חביבו של הקדוש ברוך הוא. היות והלוויתן נשאר כאן אלמן, אנחנו באים אל הלוויתן וניגשים לתוך הפה שלו והוא אוכל אותנו. היום זה התור שלי לאכל על ידי הלוויתן. אם אני נאכל על ידי הלוויתן, אז גם אתה הופך להיות זיכרונו לברכה. כמו שאני נכנס בתוכו ועומד לאכל, אז גם אתה גומר את הקריירה שלך. כך אומר הדג ליונה, גם אתה עומד להסתלק מן העולם, בדיוק כמו שאני. אומר יונה, מה? היום את הולכת לאכל, אתה הולך לאכל על ידי הלוויתן? מצוין, הוא אומר. הוליכני אצלו, אני רוצה לראות את הלוויתן הזה פעם. תראה לי איך נראה לוויתן, הרי אף אחד לא ראה לוויתן. אני רוצה לראות את הלוויתן הזה, לוויתן נשאר מסכן אלמן, אני רוצה לראות אותו. בסדר? הביא אותו למקום ששם נמצא לוויתן, אומר יונה ללוויתן, בשבילך ירדתי. אתה יודע מה אני מחפש פה, בן אדם בתוך דג, מסתובב, באתי לראות אותך. אני רוצה לראות איך נראה הלוויתן, באתי לראות אותך. באתי לראות מקום מדורך, איפה אתה נמצא. שאני עתיד ליתן חבל בלשונך, אני עתיד לתפוס אותך, אומר לו יונה, ולהעלותך ולסבוח אותך לסעודה של צדיקים לעתיד לבוא. בן פורת יוסף אומר לו יונה על הדג, אני עתיד לתפוס אותך ואני אעשה אותך, אני אקח אותך וישים אותך למזבח לסעודה גדולה של צדיקים. כאן בא המדרש ומביא דובור פלא. הראו יוינו ללוויוסן, חותמו של אברום אבינו, ואמר לו יוינו ללוויוסן, הבט לברית, תסתכל שאני מהול. כיוון שרו לוויוסן ברח מפניו מהלך שני ימים. איך שראה הלוויתן את יונה וראה את חותם הברית של יוינו, הוא ברח מהלך שני ימים. עד כאן דברי המדרש. אומר הרד"ל, מה זה הוא ברח מהלך שתי ימים? אומר הרד"ל בביאור פרקי דרב לזר, כי יוינו היה בתקופת האלף הרביעי. סיום העולם והסעודה לצדיקים תהיה בסוף האלף השישי. אז מה נשאר? עוד 2,000 שנה. יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים. יומו זה 1,000 שנים, כי נאמר, כי 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. באותו רגע שורה אומר, מה, אתה הולך לתפוס אותי, להטיל לבוא? ברח שני ימים, אומר, יש לך עוד זמן, יש עוד 2,000 שנה עד שיוכלו אותי. טוב, עד כאן דברי המדרש. מי שרוצה, המדרש ממשיך הלאה. אמר לו יונה לדג, הצלתי אותך, היית צריך להיות זיכרונו לברכה. הנה, הצלתי אותך, ראית? הלוויתן ברח. אם ככה הוא אומר, אני מבקש ממך טובה. אני רוצה טיול במקומות הקדושים. מבקש יונה טיול במקומות הקדושים. נו, כאן יש דברים מאוד מעניינים. איזה מקומות קדושים יש בים? בקיצור, רשימה שלמה, אני לא רוצה לקרוא בפניכם, רק אולי שניים או שלוש, מי שירצה יעיין פרקי דרב לזר. אמר לו יוינו, תראה לי את המקום שבו עברו עם ישראל בים סוף. הוא רוצה לראות את המקום שבו עברו, כנראה שיש שם ניצוצות של קדושה, הוא רוצה ללקט גם אותם, את מעבר ים סוף. אחרי זה אומר לי, בבקשה, תראה לי איפה אבן השתייה קבועה בתהומות תחל אחד השם. תראה לי, זרקו את אבן השתייה ועליה בנו את העולם, זה אבן השתיו, עליה מושתת העולם, תראה לי איפה זה נמצא במים, אקח אותו גם לשם. תראה לי בני קוירח, איפה הם עומדים ומתפללים עליה, סיור, איפה בני קוירח נמצאים, זה הבקשות של יוינו מהדג על ההצלה שלו. טוב, מי שירצה יעיין פרקי דרב לזר, אמרנו, יש כאן חומר טוב, מי שירצה יעיין בפנים. מה שנוגע אלינו והשאלה המתבקשת מעליה, אם יוינו רצה להראות לדג שהוא שוימר תוירו מצווס, יכל להגיד ללוויוסן, אה לוויוסן, יש לי ציצית, הנה תראה, יש לי ציצית ברוך השם, אני הולך עם ציציות, גם יש לי תחלת. נו, יכל להראות לו גם תחלת? הוא לא מראה לו את זה. יש לי זקן ברוך השם, אני לא נוגע בזקן, אם נופלת לי שערה אני שם אותה בתוך ספר, שומר על הזקן שלי מכל משמר. הוא לא מראה לו לא זקן ולא ציצית, תפילין לא היה לו. מה הוא מראה לו ללוויוסן? הוא מראה לו חותמו של אברום אבינו. רואה את זה הלוויוסן, הוא בורח מרחק של 2,000 שנה, שני ימים. מה קרה כאן? מה פתאום יונה מראה לו את זה? מה הוא רצה להראות ללוויוסן? כשהלוויוסן הוא רוצה להבריח אותו כדי שלא יאכל את הדג, הוא מראה לו חותמו של אברהם אבינו. טוב, אם אנחנו מחפשים קשר, רק במאמר המוסגר, כל הנבואה של יוינה הנובי באה לו משמחת בית השואבה בחג הסוכות. כמו שמובא בתוספות במסכת סוכה בדף נון, יוצא שכל הנבואה של יוינו התנבא להיות נביא, ללכת להתנבא אל נינווה, בא לו משמחת בית השואבה.
וכל מי שיושב בסוכה בחג הסוכות זוכה להישב בסוכת אורו של לוויתן. אז אנחנו מחפשים את הקשר בין יוינו ושמחת בית השואבה בחג הסוכות לבין הלוויוסן, יש לנו כאן עוד נקודת חיבור שאפשר להיכנס אליה. עד כאן הדברים, ואנחנו בעזרת השם רוצים קצת להיכנס לתוך העומק. בחזל, כשמדברים על עתיד הלוויוסן, כותבים חז"ל שאחד הניסוגי השכר שהקדוש ברוך הוא ייתן לצדיקים לעתיד לבוא זה סוכת אורו של לוויתן. דבר נוסף אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא ייתן מהבשר של הלוויתן לאכול לצדיקים. הקדוש ברוך הוא מלך את הנקבה ומסר אותה לצדיקים, ולעתיד לבוא יאכלו מהצדיקים, יאכלו מהאוכל הזה. לפני שניכנס לבאר את הדברים, רק נאמר נקודה אחת קטנה שהיא תהיה הפתיח להבנת הלוויוסן. ישנו מדרש שמופיע בשיר השירים בפרק א' או ד', הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. לפני שניכנס להסביר, רק נאמר דבר אחד. אדם מכניס אליו הביתה אורחים, הוא מכניס אותם לסלון. מרבותיי, בואו תיכנסו בבקשה, יש סלון, שם נכנסים. בני אדם שאתה לא מכיר אותם, אתה לא מכניס אותם אף פעם לחדרים הפרטיים שלך. לא לחדר ארונות, ולא לחדר שינה של הילדים, ולא לחדר שינה, אתה לא מכניס אותם. אורחים באו, אתה אומר, בבקשה, אתה יכול להיכנס לסלון, שם תשב. ישנו דבר שנקרא סלון. ישנו דבר שנקרא חדר. החדרים האלה לא מיועדים לכניסת אנשים רגילים. מי נכנס לצורך החדרים? מישהו שייך למשפחה או אורח שמוזמן אליך לשבת, הוא מוזמן להיכנס אל החדר. חז"ל אומרים, הביאני המלך חדריו. למה זה נקרא? על מה שלמה המלך אומר הביאני המלך חדריו? אומרים חז"ל, וכי מניין יבוא אליהו בן ברכל הבוזי ויגלה לישראל חדרי בהמות ולוויתן. אחד הסודות שנקראים חדריו של הקדוש ברוך הוא, הביאני המלך חדריו. מה זה חדריו? סוד הלוויתן וסוד בהמות בררי א' הוא הסודות שנמצאים בחדרים של הקדוש ברוך הוא. זה הביאני המלך חדריו, זה נמצא בחדר, זה לא בסלון. את זה לא כל אחד יכול לקבל את ההסבר. מי שמוזמן לחדר הוא יקבל את ההסבר של הלוויוסן ושור הבר. הרמב"ן בפתח ההקדמה שלו לספר בראשית מביא את זה, והוא אומר שכל העניין של הלוויוסן והסודות הנמצאים בו, הכל טמון בתורה הקדושה. כך מביא כאן הרמב"ן. הדברים האלה כתובים במדרש, מי שירצה יעיין במדרש בשיר השירים. יוצא שעצם הכניסה למקום שנקרא הלוויוסן ושור הבר, אנחנו נכנסים לאחד החדרים של הקדוש ברוך הוא, הביאני המלך חדריו. אומר הילקוט שמעוני בספר איוב, אותו תחז, כל חבורה וחבורה יש לה חלק אחר בשכר, שנאמר, יקרו עליו חברים חבורות חבורות. יש בעלי מקרא, יש בעלי משנה, יש בעלי גמרא, יש בעלי אגדה, יש בעלי מצוות, יש בעלי מעשים טובים, כל חבורה וחבורה באה ונוטלת חלקה. מהשכר של הלוויוסן יקבלו את זה קבוצות קבוצות. יש קבוצה של גמרא, יש קבוצה של תורה, יש קבוצה של משנה, יש קבוצה של בעלי אגדה, יש כאלה של מצוות, הם יקבלו את זה בקבוצות. מעבר לזה, כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא, שיקבלו את השכר של בשר הלוויתן, מי שיקבל יקבל, אם לא עושים לו צלצל, ואם לא עושים לו ענק, עושים לו תכשיט, ואם לא עושים לו קמיע. אומר המהרש"א, זה השכר במצוות שיקבלו לעתיד לבוא לפי ערך הלשמה של המצווה. ככל שעשו את המצווה יותר לשמה, ככה יקבלו יותר שכר. השיא זה אכילה מבשר הלוויוסן. מי שלא יזכה לזה יזכה לצלצל, מי שלא יזכה לזה יקבל קמיע, או יקבל לא קמיע, ענק, מי שלא יזכה לזה יקבל קמיע. כל אחד ואחד יקבל שכר, אבל לפי הדרגה שלו. השכר של האוכל הולך לפי קבוצות, קבוצה של משנה, קבוצה של אגדה, קבוצה של מעשים טובים, את זה יקבלו בקבוצות. כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה להקדים הקדמה
וההקדמה הזאת כתובה בשיטה מקובצת, בו בקמה דף ע"ה. כותב השיטה המקובצת: כוסב הרב רב דוד ברבי יהודה החוסיד בספר לבנת הספיר, לוויתן הוא הסועד את הצדיקים ומחברם חיבור גמור, חיבור הגוף עם הנפש, כדתני דווי אליהו. צדיקים שעתידים לחיות אינם חוזרים לאפרן, וזהו יקרו עליו חברים, קורא לצדיקים חברים על ידי החיבור הגמור שמחבר בשר לוויתן נשמתן לגופם. לשון הפעם ילווה אישי אליי. מביא השיטה מקובצת את ספר לבנת הספיר, שהלוויתן הוא המחבר את הגוף והנשמה, זה מה שכתוב כאן, הוא מחבר את הבשר של הגוף ביחד עם הנשמה של האדם, וזה נקודת החיבור של הגוף של האדם עם הנשמה לעתיד לבוא. בא הרבינו בחיי בספרו שולחן של ארבע. שולחן של ארבע מופיע בסוף ספר קד הקמח, ספרו של רבינו בחיי, הוא שואל שאלה עצומה. אינני מבין, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ייתן לצדיקים לאכול מבשר הלוויתן ובבשר שור הבר, וייתן להם לשתות מיין המשומר לצדיקים לעתיד לבוא? והרי נאמר בגמרא במסכת ברכות דף י"ז, עולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה ולא פריה וריביה ולא קנאה ולא שנאה ולא תחרות, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אז מי יאכל את מי? על מה אתה מדבר יאכל? אדם נמצא בעולם הבא, אחרי מותו יש לו נשמה, הנשמה הזאת לא אוכלת שום דבר. אז מה אתה מדבר שהקדוש ברוך הוא ייתן לצדיקים לאכול? שאלתו של רבנו בחיי בספרו שולחן של ארבע בפרק הרביעי, הפרק שעוסק בענייני תחיית המתים. כותב רבנו בחיי דבר נפלא ביותר, אולי לא נקריא אותו בפנים כי הוא ארוך מאוד, רק נסביר אותו בעל פה. כותב רבנו בחיי, כל מה שכתוב כאן בגמרא, שנאכל מבשר הלוויתן, והקדוש ברוך הוא במסר לקח את הלוויתנה ומלך אותה לצדיקים לעתיד לבוא, והקדוש ברוך הוא ייתן לנו לאכול מבשר שור הבר וייתן לנו לשתות מיין המשומר בענביו, כל זה לא יהיה כשאנחנו נמות עכשיו אחרי 120 שנה. מדובר כאן שנחזור כבר בחזרה אחרי התיקון השלם שהגמרא מדברת עליו במסכת סוכה, שעתיד הקדוש ברוך הוא לשחוט את היצר הרע ולשחוט את מלאך המוות, שנחזור בחזרה כשהנשמה שלנו תחזור לתוך הגוף ונחיה בגוף חדש שיגיע כאן לעולם הזה. על הסעודה הזאת מדברים לעתיד לבוא, והיא היא דברי הגמרא שמופיעה במסכת פסחים. אומרת הגמרא בפסחים קוף יוטט, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמול חסדו לזרו של יצחק. שואלת הגמרא, מי יברך בסעודה הזאת? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, יכבדו את אברהם שהוא יברך. אומר אברהם, אני לא יכול לברך, יש לי בן שקוראים לו ישמעאל. יגידו ליצחק, תברך אתה. אומר יצחק, אני לא יכול לברך, יש לי בן שקוראים לו עשיו. אומרים ליעקב, תברך אתה. אומר, אני לא יכול לברך, לקחתי בחיים שלי שתי אחיות ועתיד הקדוש ברוך הוא לאסור אותם, אני לא יכול לברך. אומרים למשה רבינו, תברך אתה. אומר, אני לא יכול לברך, לא נכנסתי לארץ ישראל. אומרים ליהושע בן נון, תברך אתה. אומר, אני לא יכול, אין לי בן זכר. אומרים לדוד המלך, אני ואתה תברך. אומר, נכון, אני אברך. שואל רבינו בחיי בספרו שולחן של ארבע, מתי בדיוק תתקיים הסעודה הזאת, שאברהם יהיה, יצחק יהיה, יעקב יהיה, משה יהיה, יהושע יהיה ודוד המלך יהיה? איזה סעודה הזאת? אומר רבינו בחיי, זה הסעודה שתהיה לאחרי שנקום בתחיית המתים. נקום בתחיית המתים, כולנו נהיה פה בחזרה אותה נשמה בגוף חדש, אחרי שעברנו את הזיכוך של הגהנום, היינו בעולם הבא, עברנו את הדין שלנו, התנקנו, חס וחלילה מלווה בריבית לא קמים לתחיית המתים. ישנם אנשים שלא יקומו, אבל מי שיזכה לקום לתחיית המתים יחזור בחזרה עם גוף מזוכח, עם נשמה מזוככת, זה נקרא תחיית המתים. על הסעודה הזאת מדברת הגמרא. בסעודה הזאת לעתיד לבוא כבר לא יהיה אוכל, אומר רבנו בחיי, הגוף שלנו לא יתקיים באותו אוכל שהיה עד עכשיו. לא נצטרך לאכול עגבניות ומלפונים ופלפל וגזר גמדי וחסה. אנחנו הופכים להיות בני אדם רוחניים. כמו שמשה רבינו היה בשמיים 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, וכמו אליהו הנביא אכל עוגת רצפים, ובצעות חתיכה אחת של עוגת רצפים הלך מהלך של 40 יום, זה יהיה האוכל העתידי שנקבל לעתיד לבוא, זה היסוד שכתוב כאן. אומר רבנו בחיי, אני מקריא קטע אחד, וכשם
שמצינו שעם ישראל לפני מעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא לקח מהם את האוכל, אין יותר אוכל, נתן להם הקדוש ברוך הוא לאכול לחם אבירים אכל איש. שואלת הגמרא במסכת יומא בדף הנה, למה קוראים לחם אבירים? המן שאכלו ישראל במדבר נקרא לחם אבירים אכל איש. ולמה נקרא שמו לחם אבירים? אומרים חז"ל, לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. הלחם הזה קורא לו הזוהר זיו שכינה שנתגשם. מלאכי השרת אוכלים לחם? שואלת הגמרא, איזה מלאכים אין בהם אוכל? הכוונה היא לאוכל רוחני שנקרא זיו שכינה שנתגשם. כותב רבנו בחיי, ומעלת מאכלים אלו של שור הבר ושל הלוויוסן, האכלים אלו עצומה מאוד לחדד השכל ולזכך הלב, כעניין המן שהיה בדור המדבר, שהיה כצפיחית בדבש, והיה מתולדות האור העליון שנאמר עליו, ומתוק האור וטוב לעיניים. כותב רבנו בחיי, יסוד נפלא ביותר, והנה כוונה בסעודות גופניות אלו להיות תכונה לזכך הגוף והחומר ולחדד השכל, כדי שישיג ידיעת הבורא יתברך ויתבונן במושכלות, ואז תהיינה הנפשות והסתלקות הגופות ראויים אל הסעודה השכלית שמלאכים המשרתים עצמם הקרובים לשכינה אוכלים ממנה, כי אז תשיג הנפש ההור הבאיר מה שאין לה אפשרות ויכולת להשיגה בעודו בחומר. כותב רבנו בחיי, כל עניין השכר הזה לעתיד לבוא בזמן התחייה, שנקבל גוף חדש שתכלה הזוהמה מן העולם, אין יותר יצר הרע, אין יותר מלאך המוות. וזה מה שאמר רבי, עולם הבא אין בו אכילה ושתייה. שואל רבנו בחיי, ואם אין לו גוף, איך יהיה אבא מינה שיהיה לו אכילה ושתייה? אלא שיש גוף שמבוטל מהם, ויקבלו כוחות הגוף כמשה רבינו שהיה שם 40 יום ו-40 לילה, וכליהו הנביא שנאמר וילך בכוח אכילה היא 40 יום ו-40 לילה. ואותם אתרות שבראשיהם, אלו האקטרים שנתן הקדוש ברוך הוא בהר סיני. אומר רבינו בחיי, יסוד נפלא ביותר, כשהקדוש ברוך הוא ירצה להביא אותנו לחדרים, הביאני המלך חדריו, לחדרים של סודות התורה שהקדוש ברוך הוא עתיד לגלות לנו לעתיד לבוא, את הסודות האלה אי אפשר לדעת מבלי לזכך את הגוף באכילת בשר לוויתן ובאכילת בשר שור הבר ובשתיית יין המשומר לצדיקים. כותב הגאון מווילנה באבן שלמה פרק א' הערה י' א', סעודת הלוויתן היא הדעת שתתרבה בארץ, שהיא השמחה הגדולה אשר אין למעלה ממנה. וכן משה רבינו שהגיע לדרגות רמות בהשגת השם יתברך נקרא לוויתן, ועל זה נאמר יצרת לשחק בו, הוא השעשוע שמשתעשע הקדוש ברוך הוא עם הצדיקים שמחדש להם בתורה, כמו שנאמר ויחזו את האלוקים ויאכלו בישתו. רבותיי, אם אלה פני הדברים, רק נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו כדי שנוכל להמשיך הלאה. אומר לנו רבנו בחיי, האכילה הזאת לא מדובר כשאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה הזאת, המתים שמשאירים כאן את הגוף ועולים למעלה, אין אכילה ואין שתייה, לא אוכלים שם ולא שותים שם. אז מה הקדוש ברוך הוא שם לוויתן לעתיד לבוא, מלך אותה לצדיקים? מה זה המלחמה הזאת של הלוויתן בהרי א' ביחד עם הבהמה בהרי א' ביחד עם הלוויתן? זה נעשה לעתיד לבוא, כשהקדוש ברוך הוא יחיה אותנו בתחיית המתים וירצה לגלות לנו את החדרים כדי לזכך לנו את הגוף, נאכל את הבשר של הלוויתן, הוא יהיה כמו אכילת המן אצל המלאכים, זה יאפשר לנו להיכנס אל לוויאני המלך חדריו. עד כאן הדברים הפשוטים והנפלאים של רבנו בחיי, הגאון מווילנה ועוד מפרשים. אני רוצה ללכת עוד נדבך אחד ובזה לסגור את הקצוות. רבי צדוק הכהן מלובלין בשני מקומות בספרו עוסק בבשר הלוויתן. ייתכן שיש עוד מקומות, אני מצאתי שתיים, לא עברתי על כל הכתבים שלו. האחד מופיע בפרשה סטולדויס בסעודה שיצחק אבינו אכל, והשנייה מופיעה בחוידש אודור בפרק בחלק ב' של ספרו פרי צדיק במאמרים לחודש אדר. רק לפניו בספר יערות דבש בדרוש א' לחודש אלול, בתוך כדי הדברים כותב רבי יונוסן אייבישיץ חמש שורות, אני מקריא חמש שורות, הוא לא מתייחס אליהם, הוא רק מזכיר אותם כבדרך אגב וממשיך הלאה. והנה בהמות בהררי א' והלוויתן נמשלים ליצר הרע. הבהמות בהררי א' והלוויתן זה נמשל ליצר הרע. הבהמות
הוא יצר הרע של תאוות המאכל, והוא אוכל עשב של אלף הררים ביום. ולוויתן הוא יצר הרע של עריות, ולכן הוא נקרא לוויתן מלשון לוויה וחיבור, והם יהיו קלים לעתיד לבוא, כי רוח הטומאה תהיה מבוערת מן הארץ. כותב לנו הירויס דבש, פשט חדש להם גמרי בכל העניין. דע לך, הוא אומר, שכל הנושא הזה של לוויוסון וממאות מערי א', הכוונה לשני יצרים שמלווים את האדם, והם יסיימו את התפקיד שלהם כשיזמין זמן הגאולה, וזה הפטירה של הבהמות בערי א', וזה הפטירה של הלוויתן. אלה דבריו של היערות דבש, חמש שורות במאמר חודש אלול, הוא לא ממשיך להסביר את זה. רב צודק הכהן מלובלין בשתי מקומות, האחד מופיע בפרשת טולדויס, והשני מופיע בחידושים לחוידש אודור, בחלק ב' שלו, בספר שמות. אני לקחתי את שני המקומות האלה וחיברתי אותם להיות אגודה אחת, ואני מנסה לנענע עם שניהם. כי כל אחד הולך בקו אחר, אבל אפשר לחבר את שניהם, כי בשניהם הוא מסביר דבר נפלא ביותר. שלושה יתמען הקדוש ברוך הוא בעולם הזה מעין עולם הבא. שלושה אנשים נתן להם הקדוש ברוך הוא תענוגות בעולם הזה מעין מה שהיה בעולם הבא. מי זה? אברהם, יצחק ויעקב. אברהם דכתיב בי והשם ברך את אברהם בכל. יצחק דכתיב בי ואוכל מכל. יעקב דכתיב בי ויש לי כל. כותב רבנו בכי, כותב רב צדוק הכהן מלובלין. והנה הביא יעקב אבינו ליצחק אוכל. מה כלל האוכל הזה? הביא לו בשר ויין. וביקש יצחק ואוכל מכל. ודרשו חז"ל מכל הטוב המתוקן לעתיד לבוא. ביקש יצחק ואוכל מכל. מה זה ואוכל מכל? הכוונה מכל האוכל שמזומן לנו לעתיד לבוא. מה מזומן לנו לעתיד לבוא? בשר של שור הבר, בשר של לוויתן ויין המשומר. וזה מה שהוא קיבל. וסעודה זו שהביא יעקב כללה בשר שהאכילה היא המעולה מן הקורבנות ויין הוא המשומר בענביו. וסעודה זו הייתה מהמתוקן לצדיקים לעתיד לבוא וליין המשומר. מי שרוצה להבין למה הוא מתכוון צריכים ללמוד זוהר בפרשת תולדות, הוא מרחיב מאוד באכילה הזאת של יצחק אבינו. ממשיך רב צודק במאמרים שלו בחודש אדר והוא מסביר גם את יצחק אבינו. יצחק אבינו כידוע לכולם נקרא יצחק על שם הצחוק. צחוק עשה לי אלוקים, ויצחק אבינו נקרא שמו יצחק על שם הצחוק. רב צודק מדבר על עניין הצחוק ומזכיר את יצחק על שם הצחוק, והוא מדבר על יצחק בחודש אדר. חודש אדר כתוב בספר יצירה. ספר יצירה זה ספר שכתב אותו אברהם אבינו, ושם במאמרים לחודש אדר הוא מביא את מה שנאמר בספר יצירה. המליך הקדוש ברוך הוא ברא את חודש אדר והמליך בו את האות קוף בצחוק. המליך הקדוש ברוך הוא את האות קוף בצחוק. שואל רב צדוק הכהן מלובלין, מה פירוש דבר הוא המליך את האות קוף בצחוק? הרי כתוב במפורש שאסור לאדם למלות פי בעולם הזה בצחוק, אז ימלא צחוק פינו לעתיד לבוא. איך הקדוש ברוך הוא המליך את האות קוף בצחוק בחודש אדר? כותב רב צודק ביור נפלא ביותר, ואני רוצה להסביר אותו. אומר רב צודק, אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, העולם התקלקל בשני דברים. הדבר הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, והאדם הראשון אכל מעץ הדעת, אז התקלקל התאווה הזאת שנקראת אכילה. אם אדם הראשון היה עומד בתאווה שנקראת אכילה, היינו מגודרים בנושא של תאוות אכילה. מה קרה כתוצאה מהתאווה של האכילה הזאת? בא הנחש על חווה, אומרת הגמרא במסכת שבת, והטיל בזוהמה. יוצא שמהחטא הזה, אומר רב צדוק הכהן מלובלין, נולדו שני יצירות, תאוות האכילה ותאוות העריות, נולדו כתוצאה מחטא אדם הראשון. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, הגמרא במסכת בבא בתרא שמדברת על הלוויתן, היא קוראת לזכר בשם לוויתן נחש בריח ולנקבה לוויתן נחש הקלטון. שואל רבי צדוק הכהן, מה קשור
הלוויתן, מה פתאום קוראים לו נחש בריח או נחש הקלטון? מה הוא קשור לנחש? יוצא שכל הבריאה שנבראה הנחש וכל מה שנוצא מתוצאה מחטא של הנחש נמצא בתוך הלוויתן. אומר רב צדוק הכהן מלובלין, הייצוג הזה של שור הבר הוא המייצג את התאווה של האכילה, והעניין של הלוויתן הוא המייצג את היצרה של האריות, בדיוק כמו שכותב לנו היערות דבש בתחילת המאמר שלו לחודש אלול. והנה כותב רבי צדוק כהן מלובלין, התאווה הזאת שנקראת אכילה לא תהיה יותר לעתיד לבוא, כי לעתיד לבוא העולם אין בו לא אכילה ולא שתייה, אין יותר מושג של אכילה לעתיד לבוא. אם אין מושג שאחרי שנחזור לעולם הזה לא תהיה יותר תאווה של אכילה לעתיד לבוא, לא תמצא שלעתיד לבוא יישאר רזרבות מהאכילה של שור הבר. אחרי שיעלם שור הבר אין ממנו רזרבות, כי התאווה הזאת של האכילה תיעלם מן העולם. מה הדבר היחיד שישאר? מהלוויתן יישאר תאווה. התאווה הזאת תישאר. וכדי להתגבר על התאווה הזאת צריכים מלחמה חזקה מאוד. שמי נלחם עליה? צריך שיבוא גבריאל, שזו מידת הגבורה, והוא יילחם עליה. וגבריאל לבד לא מספיק, צריך שהקדוש ברוך הוא יבוא ויעזור כדי להילחם על העניין הזה. יוצא שעל התאווה הזאת שנקראת לוויתן צריכים שניים לבוא להילחם, גבריאל שזו מידת הגבורה היא באה להילחם, וחוץ מזה אם עלה הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מתי הקדוש ברוך הוא משתעשע עם הלוויתן? הוא משתעשע איתו בגימל שעות, שלוש שעות האחרונות של היום. למה? כי אלה שעותיו של יצחק אבינו שתיקן את תפילת המנחה. מתי הוא תיקן את תפילת המנחה? יצחק מסמל את מידת הגבורה, ותפילת המנחה תוקנה בשעות אחר הצהריים. זה הזמן של הגבורה של הדינים. יוצא שכדי להגיע לתגבורת הזאת, איך מגיעים לתגבורת הזאת? לתגבורת הזאת צריכים סייעתא דשמיא של גבריאל והקדוש ברוך הוא עוזרו, והשעשוע הזה נעשה אחר הצהריים בזמנו של יצחק אבינו, שזה הזמן של יצחק שמסמל את האדם שאכל מהסעודה הזאת, גם של הלוויתן וגם משור הבר וגם מהיין המשומר, הוא זכה לאכול את זה במטעמים שהביא לו יעקב אבינו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יסוד נפלא, הקדוש ברוך הוא לא משחק עם הלוויתן, זה לא משחק של לוויתן זה יצרת לשחק בו. שחוק פירוש הדבר, בצד הקדושה יצחק אבינו הוא נקרא צחוק, בצד השני לבוא לשחק פירוש הדבר תאווה של אריות, כמו שכתוב ברש"י בפרשת כי תיסו, כתוב ויקומו לצחק, אומרים חז"ל, מה זה ויקומו לצחק? אריות, אומר רש"י, הראיה כמו שכתוב, אמרה אשת פוטיפר, בא איש לצחק בי. השחוק הזה הוא שחוק של אריות. אומר רב צדוק הכהן מלובלין, הקדוש ברוך הוא משתעשע באנשים ששומרים על מידת הקדושה שלהם, זה השעשוע של הקדוש ברוך הוא. הוא לא משתעשע בשום דבר אחר, רק באנשים ששומרים על עצמם את גדרי הקדושה. בחוידש אודור המליך הקדוש ברוך הוא את האות קוף בצחוק. מה זה המליך את האות קוף בצחוק? קוף, אומר רב צדוק הכהן מלובלין, זה המילה שמסמלת קדושה שבעם ישראל. גדוי שימתיו, אומר רב צדוק, פירוש הדבר פרו שימתיו, בכל מקום שאתה מוצא קדושה זה הפרשה, זה היבדלות, קדושים תהיו, פרושים תהיו מן האריות, זה פירוש הדבר, המליך את האות קוף. במה? בצחוק. צחוק פירוש הדבר, אריס, הקדוש ברוך הוא גדר את הקוט קוף בקדושה דווקא בחודש אודור. מה זה קצור לחודש אודור, שואל רב צודק? כי חודש אודור המזל שלו הוא מזל דגים, ודגים אומרת הגמורה במסכת בבא בסרא, פרי צינינו. אז המליך הקדוש ברוך הוא את האות קוף בחודש אודור שמזלות דגים, כדי לתקן את התיקון של הפריצות שמסמלות מסומלות בדגים. והאדם שזוכה לקדש את עצמו הוא השעשוע שהקדוש ברוך הוא משתעשע עם צדיקים שגודרים את עצמם בקדושה. זה היסוד הגדול שכתוב כאן בדברי רבותינו. עם אלה הדברים כותב רב צדוק הכהן מלובלין, ממילא השחוק עם הלוויוסן שהקדוש ברוך הוא משתעשע, הוא לא משתעשע עם הלוויתן במים,
הוא משתשע באותם צדיקים שגדרו את עצמם מהלוויוסן, אלה שהגיעו לגדור את עצמם מהלוויוסן, איתם הקדוש ברוך הוא משחק. אומר רב צודק דבר נפלא, ולמה המלחמה הזאת דווקא בחוידש אודור? כי בחוידש אודור אנחנו נלחמים כנגד המולק, כשמחי עשה מולק בחוידש אודור. פרשה זוכר, מה רוצה המולק לעשות? המלק לוקח אורלות וזורק כלפי מעלה, ואומר ריבונו של עולם, זה רצית, היי לך מאשר בחרת, זה המלק. מה רוצים המלק? לוקחים אורלות ויזנה בך כל הנחשלים אחריך, זורקים לקדוש ברוך הוא, אומר, כך מה שבחרת. מה זה? אומר רב צודק, הם אומרים לקדוש ברוך הוא, קדושה בשמיים קדושה. כאן בארץ עושים מה שרוצים. כאן עושים מה שרוצים. אתה רוצה קדושה? קדושה למעלה, לא פה. היי לך מאשר בחרת. קדושה זה בשמיים. שם יש מלאכים קדושים. שם הקדוש ברוך הוא קדוש. כאן בעולם הזה קדושה לא שייכת. לכן הם זורקים את זה כלפי מעלה. אומר הקדוש ברוך הוא בחוידש אודור, בזמן שהמזל הוא מזל דגים, שם המליך הקדוש ברוך הוא את האות קוף של קדושה בצחוק. הצחוק הזה להילחם כנגד הצחוק הזה של הארייס. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא. הלוויוסן מסמל את השחוק של אותו עניין שנקרא אריות. כשיונה הנביא רצה להבריח את הלוויוסן, אמר לו, אני קדוש, אני קדוש, אין לך בי אחיזה. הגיע יומו של יונה לאחר, אומר לו יונה, בי אתה לא יכול לגעת. למה? כי אני קדוש, אני פרוש. אם אני קדוש ופרוש, ברח הלוויוסן מרחק של 2,000 שנה, הוא ברח מהלך של 2 ימים, אין לה לוויוסן אחיזה באדם שהוא קדוש בקדוש הסבריס. זה מה שכתוב כאן מדברי רבותינו. אם ככה נוכל להבין כיצד זוכה האדם להיות קדוש, כיצד זוכה האדם להיות פרוש. אומר לרבותינו יסוד אחד, כל היושב בסוכה זוכה לשב בסוכת אורו של לוויתן. מה זה סוכת אורו של לוויתן? מי שחי בסוכה בעולם הזה, הסוכה מקווה דדמית לעולם הזה. הסוכה זה דירת הרי, יושבים בסוכה 7 ימים, זה הישיבה בסוכה. למה 7 ימים? אומרים רבותינו, כנגד 70 שנותיו של האדם, זה ישיבה בסוכה. מה אתה יושב? בדירת הרי, הופך את הדירת הרי לדירה של קבע, זה מה שאתה עושה בימים האלה. אם זה מה שאתה עושה בימים האלה, אומר הקדוש ברוך הוא, אדם שחי את החיים שלו בעולם הזה בדירת הרי, אדם כזה יזכה לשבת בסוכת אורו של לוויתן. אם אתה חי הרי בעולם הזה, אתה יודע שהעולם הזה זמני, אדם שחי זמני לא מתעסק עם שטויות. אדם עזיל בעיניש ועליימה, חשב ודילי ודלה לנצח נסחים. אדם שחי הרי, מנצל כל רגע לחטוב ואכול, חטוב ואכול. אם ככה רבותיי, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. אנחנו ברוך השם יצאנו, נכנסנו לחוידש חשבון, יצאנו מחוידש תשרי בסייעתא דשמיא, ברוך השם עברו עלינו הימים המרוממים. חג הסוכות ממשיך, הוא ממשיך באווירה הגדולה של אדם שמרגיש את עצמו ארעי בעולם הזה. רב צודק כותב מה שהוא שמע מהרבא שלו, הרבא מאיזוויצה, אמר לי מורי ורבי, הוא מביא את זה בכמה מקומות, כל דבר של אגדתא שמופיע בדברי רבותינו באיזושהי מסכת, זה קשור למסכת. כל דבר אגדת, אם תמצא את עניין מימד הר סיני, תמצא את זה מסכת שבס. מה קשור מימד הר סיני למסכת שבס? כי לכול העלמה בשבת נתנה תורה. כל ענייני קדושת הפה תמצא במסכת פסוחים. למה? כיוון שנכנסנו למצרים בגלל חטאי הלשון, יצאנו מתוקנים בחיי הלשון. לכל בני ישראל הוא יחץ כלב לשונו. כל ענייני החורבן במסכת גיטין, עם ישראל הוא האישה של הקדוש ברוך הוא, כשלא התנהגנו טוב הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, זה נמצא במסכת גיטין. כל ענייני מחיקת היצר אורי, שהקדוש ברוך הוא יבוא וישחט את היצר אורי, איפה כל זה נמצא? כל הסוגיות האלה בסוקה. מה זה שייך לסוקה? דף נון בית, נון נון בית, 7 שמות ליצרה, הקדוש ברוך הוא לשחוט את היצרה, לוויה, צדיקים בוכים, רשעים בוכים, מה זה שייך לסוקה? אתה מדבר על היצרה, תכניס את זה במסכת אחרת, מה נכנס בסוקה? סוקה זה הזמן שבו מנצחים את היצר אורי. איך מנצחים? אם אדם חי ארעי בעולם הזה, אדם שיודע שיכול להיות שזה יומו האחרון בעולם הזה, כמו שאמר הדג לליוינו הנובי, אתה יודע, הגיע זמני להאכל על ידי לוויוסן. אדם שחי שיש לו יום אחד לחיות, זה היום האחרון שלו, יש לו יום אחד, זה המסכת היחידה שיש לו, הוא מנצל כל רגע עד הרגע האחרון. אם אדם אומר, עזוב, אני כולו בן 40, עד גיל 80, יש לי 40 שנה, חכה, אני אצא לפנסיה, אז בעזרת השם אני אהיה כמו חדש, אז אני אלמד כמו נמר.
הוא מגיע לגיל 65, הפיליפיני מבין יותר טוב את הגמרא ממה שהוא מבין. הוא מסביר לו את הגמרא הרבה יותר טוב. אם אתה רוצה לדעת איך אתה חי את התקופה הזאת, אם כל רגע תחשוב שאתה הרי בעולם הזה, זה הדרך שלך להתגבר על כל היצרים כולם. אדם שחי רגע אחד אומר, לא שווה ליהנות בעולם הזה רגע בשביל מה שתפסיד לעולם הבא. זה נקרא סוכת אורו של לוויתן. אם ככה, נוכל להבין רק דבר אחד, שרבותינו עומדים עליו ורבותינו צועקים ככרוכיה על הדבר הנורא הזה שחדר לתוך בתי ישראל, הדבר הנורא הזה שמשחית כל חלקה טובה ביהדות כולה, וזה הנושא שנקרא אינטרנט, וזה הנושא שנקרא אייפון. לא שאני יודע מה זה ומה זה, זה נבלה וזה טריפה. אבל אם רבותינו יצאו כנגד זה, ורבותינו מכנסים כינוסים, וגדולי ישראל יוצאים ברחובה של עיר לדבר כנגד הדבר הנורא הזה, שמי שנכנס בתוכו נתפס ברשתו של הסטרא אחרא, אין לו לא קשר לא לשור הבר, אין לו קשר לא ללוויוסן, אין לו קשר לא לענבים המשומרים לצדיקים, הוא יישאר באותו גהנום של נוח, דורו של נוח, שהקדוש ברוך הוא הוריד עליהם מים רותחים מלמעלה, הוא פתח תהומות רבים מלמטה. הם חטאו בזנות והקדוש ברוך הוא השמיד את העולם. זה כל המכשירים האלה, להביא אותנו בחזרה לדור המבול, להביא אותנו למצב של הקדוש ברוך הוא רחמנא ליצלן, לא תהיה ברירה. דור המבול אנדרלמוסיה באה לעולם, הורגת גדולים וקטנים, הכל באבוין המבול. איך אפשר להישמר על זה? אדם ששומר על עצמו, כמו שאדם עושה את הפעולות של הקדושה שלו, יצאת מחג הסוכות, ביקשת לשב באורו של לוויתן, נשמר על עצמנו על הקדושה מבית, נזכה כולנו בקרוב ממש לשב בסוכת אורו של לוויתן, במהרה בימינו אמן ואמן.